כשהייתי תלמיד בתיכון, בפנימיה היה לנו רופא שכל פעם שהיינו חולים, מיד היה נותן לנו לגרגר מי מלח. לא משנה, גם אם הבעיה הייתה יד שבורה. וראו זה פלא, זה עזר. מתברר שבמחלות חורף, שתייה של כל מיני צמחים יכולה גם כן לעזור. החורף כבר כאן, ושוב אנו עומדים בפני מחלות החורף השכיחות. הצטננויות, כאבי גרון, נזלת, שיעול וחום. מדובר במחלות ויראליות כמו שפעת, התקררות ונזלת, סטרידו וברונכיטיס. כמו כן ישנם גם דלקות חיידקיות כמו דלקת הגרון והאוזניים. כדי לסרוק את שיטות הריפוי הטבעי התומך בשיטות הריפוי המקובלות, הזמנו את דוקטור גדעון נירון שהוא רופא פנימי וגם נטורופט והומאופט, והוא מומחה לנושא של נזלות ובעיות בדרכי הנשימה. שלום דוקטור נירון. שלום וברכה. אתה בעצם גם רופא רגיל, סיימת בבית ספר לרפואה. נכון. וגם עשית התמחות ברפואה פנימית, ואיך אתה משלב בעצם בין הרפואה המערבית או הקונבנציונלית נקרא לה, לבין הרפואה של הצמחים וההומאופתית? קודם כל רפואה לומדים בבית ספר לרפואה, ויש רפואה רק אחת. שיטות ריפוי יש שונות. אחת משיטות הריפוי היותר מדעיות והכי קרובות באופן היותה ברת מדידה היא הרפואה של טיפול בצמחי מרפא. כיוון שיש מחקרים, אנחנו יודעים על רוב צמחי המרפא מה החומר הפעיל, אנחנו יודעים את תופעות הלוואי הצפויות, ולכן מי שמטפל בצורה מבוקרת ולא איזשהו צמח שהוא לקח מהשדה ולא תמיד יודע... את הספר הזה דרך אגב שמתייחס לרפואה בצמחים? הספר הריפוי בצמחי מרפא מטרתו להראות את הנתונים הבסיסיים הייתי קורא להם, או את הבייסיק שיש בכל רפואה, מה אפשר לעשות עם צמחי מרפא, איך עושים את זה בצורה מבוקרת ונכונה, ומה אסור לעשות. זה חשוב לא פחות, מכיוון שבצמחי מרפא אתה יכול גם למצוא צמחי מרפא רעילים, אתה יכול למצוא צמחי מרפא שעושים תופעות לוואי, וחלקם היו בשימוש, ולאט לאט ככל שהביקורת יותר טובה, באמת הזכרת את העניין הזה של ביקורת, ואתה מדבר על זה בצורה מדעית, אז ממש נעשו מחקרים שישבו ובדקו יעילות של צמח לעומת תרופת דמה? א', אתה יודע טוב כמוני בבית ספר רפואה שרבות מהתרופות הקיימות הופקו ומבוססות מצמחים. אפשר להזכיר את הדיגיטליס, אפשר להזכיר תרופות אחרות. הפניצילין אפילו. נכון, או אפילו האספרין, תרופה כל כך מבוססת שבאה מצמח הסליקס אלבה, צמח הערבה, ככה שרבים מהצמחים הם הבסיס לתרופות הקיימות. על רוב הצמחים נעשים כל הזמן מחקרים מתוך מטרה, אחד, למצוא את החומר הפעיל, ושניים, ברגע שיש לך חומרים פעילים, אתה יכול לבחון את זה בתנאי מעבדה על חיות, מה שנקרא in vitro, או בתנאי מעבדה אחרים, ולאחר מכן להעביר את זה למחקר בבני אדם בתוך בתי חולים. אז אתה בעצם משתמש בשני הכובעים של רפואה, שאנחנו מכירים רגילה והרפואה הזאת, אז כשבא לך מטופל עם איזושהי בעיית נזלת, הצטננות, איך אתה יודע באיזה גישה לגשת אליו? קודם כל ברמת העיקרון אני מטפל בצמחי המרפא, מתוך מטרה שאנשים שמגיעים רוצים פחות תופעות לוואי, והיום בכלל אתה מכיר רגישה יותר ללכת אל הטבע. אני חושב שהיתרון הוא בלדעת מה הגבול הדק בין להשתמש בצמחי מרפא לבין שימוש ברפואה. ככה שאם אתה עושה בדלקת גרון ניקח, אתה עושה בדיקה אם יש סטרפטוקוקוס, כלומר משטח גרון. אתה עדיין בודק באמצעים הרגילים. באמצעים הרגילים, ואתה רואה אכן שיש סטרפטוקוקוס, אתה לא לוקח סיכון ונותן אנטיביוטיקה. אתה רואה סתם דלקת גרון, שלפעמים היא ויראלית ויש כאב גרון ואודם בגרון, אבל הוא אינו על בסיס של חיידק פעיל, אז בהחלט אפשר לתת לדוגמה את צמח הקיפודנית, או הידוע בשמו האכינצea, שיש 3 סוגים, הקיפודנית הארגמנית, הקיפודנית צרת העלים והקיפודנית החיוורת, שצריך בכל אחד מהם לדעת באיזה חלק של הצמח להשתמש ולאיזה תקופה, וזה מוגש בצורות שונות. אנחנו יכולים להשתמש בלחסניות למציצה, אנחנו יכולים להשתמש בסירופים לילדים, ולא לתקופות ארוכות. באמת, איך זה בא בדרך כלל הצמחים האלה? זה בא בצורה של כמו תמצית תה, כמו שאנחנו רואים פה בחלק אנחנו רואים פה דוגמה של צמחים בצורה של תפזורת, אבל אנחנו יכולים לראות צמחים שבאים בטיפות או בקפסולות, הכל מותאם בהתאם זה. כמובן שילד גם בסירופים, נכון, ילד קטן יקבל את זה בסירופ, אדם מבוגר יקבל את זה בכדורי מציצה או בקפסולות ודומיהם. ובחירת הצמח נעשית לאדם, כלומר זה לא משהו אוניברסלי, ולצערנו לפעמים אנחנו מוצאים, מכיוון שאין עוד מספיק פיקוח על כל התרופות האלה, אנחנו עשינו איזשהו מחקר והורדנו
מוצרים שונים של לחינציה ממדפים. דרך אגב, יודעים איך זה עובד? זאת אומרת, אתה אמרת רק גולנית וסגולנית וכל... אז א', אני לא יודע איך אנשים יודעים, נתן צריכים לבוא למישהו מומחה, כי להכיר איזה בדיוק צמח עוזר למה, זה עדיין, זה לא... א', אני תמיד ממליץ ללכת לאדם מקצועי, מכיוון שהיום עם האינטרנט וספרות, אנשים לפעמים מטפלים בעצמם, לפעמים עושים טעויות. שניים, לא לקחת סתם ממדף של בית טבע או של בית מרקחת אפילו, בלי לדעת את המוצר עצמו. וכששאלת לגבי החומר הפעיל, אז לדוגמה בצמח האכינציה הקיפודנית, יש לנו אכינצואידים או אכינציד, שהם ידועים את הפעילות שלהם, כיוון שהם מעלים את מספר ואת פעילות של תאי ההרג, ה-Natural Killer Cells, זה דבר שהם עושים אקטיבציה של הפגוציטים, שזה אותם תאים שיש להם יכולת. זאת אומרת, יודעים בדיוק את המנגנונים המדעיים שבהם... על אלה שנערכו עליהם מחקרים, ועל רבים מהמחקרים, על רבים מהצמחים היום יש לנו מחקרים. בוא נדבר קצת, תכלס בא אליך מישהו עם נזלת, נגיד. סממן של הצטננות, או אולי סתם נזלת, מה אתה יכול לתת לו? אתה יודע, פעם שאלו איך... מתי ידעו לפתור את מחלת הסרטן? מכיוון שאנחנו יודעים שאין מחלת סרטן, אלא מחלות סרטן, אז התשובה הייתה כשידעו לפתור את הנזלת. אז זה בערך זה. נזלת היא איזושהי תופעה שהיא סימפטומה, היא סימפטום להרבה מחלות זיהומיות ובעיקר של החורף או אחרות, או גם אלרגיה יש נזלת, ולכן הפעילות של מניעת הנזלת או טיפול בנזלת או על פי צמחים שיכולים להוריד את הגודש, או יכולים לעבוד צמחים אנטי-אלרגיים. והם עושים את זה, אתה עושה בצורה של אינהלציה של עדים, או הסבתא ששמה מגבת על הראש? או שנותנים סירופים, לדוגמה פה יש לנו את הסמבוק השחור, הסמבוק השחור... הסמבוק השחור מבין כולם זה זה? זה זה. אוקיי. סמבוקוס ניגרום. אני אקח את זה, אני אראה את זה למצלמה. הוא כבר קטוש כאן, כן, הוא לא בצורה של הטבע, הוא קטוש להכנה, וממנו אפשר להפיק את הסירופ של סמבוק שחור, טיפות של סמבוק שחור. זה ממש חזק דרך אגב. כן, כן, וילדים אין בעיה, מכיוון שאתה, יש שיטות להמתיק, לדוגמה עם צמח הסטיביה. הסמבוק השחור והצמח השני שהוא אידיאלי לזה, שזה היופורביום, או החלבלוב, צמח שגדל גם בארץ, הם צמחים שעוזרים בצורה נהדרת לנזלת בימי החורף, או נזלת בכלל, כי אנחנו מטפלים גם בנזלות אלרגיות. אותה נזלת שקופה, מימית, ניגרת. וכעיקרון הדברים האלה קיימים בבתי מרקחת? קיימים בבתי מרקחת. שוב, עדיף לקחת את זה בבתי מרקחת, שגם הרוקח יודע איך לתת את זה בצורה פרמקופאלית נכונה, ולא סתם לקחת את זה ולשאוף את זה. חלק מהדרכים היא לתת את זה בשאיפה. גם לזה יש מינונים בעצם, כמו לתרופות. כל דבר, תראה, אני בהיותי גם רופא, קודם כל צריכים לעבוד על פי כללי הרפואה. שניים, ולנקוט בכללי זהירות, בעיקר שאתה מטפל בילדים. עכשיו, איך מריחה של שמן קיק על הגב, על הבטן, יכולה לעזור לברונקיטיס? אז אני נתתי את הדוגמה הזאת כדבר בין הרמה של הרפואה, הייתי קורא לה, מחקרית מדעית שבצד צמחי המרפא, לבין דברים של הרפואה הפולקלוריסטית. הרפואה הפולקלוריסטית, מה שנקרא רפואות הסבתא, עובדה שעבדו דברים שלא תמיד נתנו להם את ההסבר המדויק, ובטח לא את ההסבר המדעי. ואנחנו רואים שהרבה סבתות המליצו למרוח איזשהו שמן. כן. אז יש סבתות שיגידו לך, תמרח שמן זית חם על הגב בזמן שיעול. כמו שהרבה רופאים נשאלים על מחלות שונות ולא יודעים בדיוק את המנגנון, אז גם פה ברפואות הסבתות... אתה יודע, כמו שאמרו לשתות מרק עוף. וזה עוזר, מסתבר. ומסתבר שזה קצת עוזר, אבל לא כמו הדברים האלה שבוודאות אנחנו יודעים את החומר. עכשיו פה בקופסה האדומה הזאת הבאת משהו שנראה מעניין. זה צמח, זה שורש הג'ינסנג הקוריאני. אנחנו יודעים שבחלק מהמחלות, בעיקר כשיש חולשה, כן, ג'ינסנג קוריאני זה השורש האמיתי. כשאתה מסתכל על השורש האמיתי, יש לו צורת אדם קצת, עם קצת פנטזיה, אבל ככה הוא למעשה נקרא על ידי הסינים, או בפילוסופיה הסינית, כמרפא הכל. אבל אנחנו יודעים שבתערובות של צמחים מסוימים, יחד עם הג'ינסנג הקוריאני, כי יש גם ג'ינסנג פרואני וג'ינסנג סיביריאני וג'ינסנג אמריקאי, שמבחינה בוטנית הם צמחים אחרים לחלוטין. משפחה גדולה. נכון, אבל מבחינה בוטנית הם שונים, עליו שקוראים להם ג'ינסנג, הם צמחים שאנחנו יודעים כי יש להם פעילות אנטי-דלקתית. ולכן בדלקות של דרכי הנשימה העליונות, כמו נזלות, כמו סינוסיטיס, דלקת הגתות, כמו דלקת גרון, ולאחר מכן אנחנו רואים את זה בסטרידור, יש אפקט
של הג'ינסנג. חשוב להזכיר את הג'ינסנג שיש לו מבנה כימי דומה לסטרואידים גם. טוב, אז גם הצמח הזה מסתבר עוזר וגם לשכיחים ופעיל. שוב, בצורה מבוקרת. כמובן. תודה רבה לך, דוקטור אירון, שהחכמת אותנו בנושא הצמחים. תודה לכם. עד כאן חיים טוב להפעם. מי שרוצה להרחיב את ידיעותיו מוזמן להיכנס לאתר האינטרנט שלנו, ואנחנו נהיה פה גם מחר ועד לפעם הבאה. חורף נעים ובריאות טובה. בטח אם